ברוכים הנמצאים. מסכת סנהדרין, בן צורר ומורה. הזכרנו אתמול, לא היה ולא נברא. נכון? לא היה, לא שלא היה ולא נברא, לא היה ולא עתיד להיות. מחלוקת. שמענו מחלוקת. מחלוקת, נכון מאוד. אז אל תגיד לא היה ולא נברא. נכון מאוד. מחלוקת, כל דבר מחלוקת בעם ישראל, זה הבעיה. זה לא הבעיה, זה המעלה. כל דבר לראות צדדים שונים. אם כולם אומרים אותו דבר, כנראה שהם לא חושבים. לא יכול להיות שאנשים יחשבו אותו דבר כולם. הבן איש חי... אמרת לך למה? ואנשים חושבים. כן, בדיוק. הבן איש חי אומר... הוא שואל איך יכול להיות שאבא ואמא יהיו שווים בקולם? הרי למדנו שאחד הסימנים של סריס זה שיש לו קול של אישה. ואחד הסימנים של איילונית זה שיש לה קול של גבר. אז איך זה יכול להיות שהאבא ואמא יש להם אותו קול, או שהיא איילונית או שהוא סריס, אחד מהשניים. אז איך יש להם ילדים? כך שואל הבן איש חי. והוא מביא שיש באמת פירוש של בעל העיון יעקב, על העיין יעקב, שזהו מסביר פשט, למה בן צורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות, בגלל הבעיה הזאת שלא ייתכן, שזה פשוט לא ייתכן. אבל, אומר בן איש חי, לקושטא דמילטא, אם נפתח את הגמרא ביבמות, ששם הגמרא מפרטת את כל הסימנים של האיילונית, של הסריס, אז זה לא נכון, למה? כי הגמרא אומרת... שכל הסימנים צריכים להיות ביחד. כלומר, גם אם יש לו חלק מהסימנים של סריס, זה לא אומר שהוא סריס. אם כן, בהחלט יכול להיות שהוא יש לו קול של אישה, והוא בכל אופן לא סריס. יכול להיות. היה לו בפלוגה אחד, כשאני הייתי בא לתקן להם את הכלים, מישהו שהוא יש לו קול של מישהי. כן, אז אני אומר, מה, איפה יש פה אישה? יש לזה... אני... אז לא הבנתי מה. אני בלבד. יש פה מישהו שיש לו קול של אישה. אני בלבד הייתי... לא, כדי לפגוע בו. אז הייתי שומע קושי של גבר. אני אומר, כמי זה? לא, זה מי זו? אני גם פעם זה קרה לי. בצבא זה במיוחד. התקשרתי לבית של חבר. וענתה לי אישה, ואמרתי, זה יוסי? זה לא היה יוסי, זה היה אשתו. אותו קול. כן. אותו קול. זה פדיחה. לא נעים, אז צריך לדעת, להיזהר. להגיד, עם מי אני מדבר? זה הכי טוב. מאז למדתי להגיד מי. כן, זה מבייש. מה הם אשמים? מה הם יכולים לעשות? אני חושב שהיום יש כבר אפשר... שם חיבדו אותו, לא פגעו בו. כן. לפעמים דווקא בן אדם שהוא ככה ענק, יש לו קול של אישה. אני הייתי באתי לתקן להם את הכלים. ויאללה, אמרו לי, יש לנו את הקולה בו. מה הייתה רשעה? לא, היינו בלימוש, ניתן להם הכלים. טוב, אז מה שאומר הבן איש חי, זה לא חייב להיות שהוא סריס. לא חייב להיות. כן. עוד שאלה מעניינת שואל הבן איש חי. בן צורר ומורה, איך כתוב? לא היה ולא? נברא. לא, לא כתוב לא היה ולא נברא. לא היה ולא? איך כתוב? לא היה ולא? לא, גם לא כתוב ככה. דף עין א' עמוד א'. נו, מי הראשון שמוצא? איפה, איך כתוב? איך? גם לא. גם לא. לא היה ולא? ולא יהיה. לא, גם לא כתוב לא יהיה. לא יהיה, מה? אתה גם חוזר על אותו דבר. איפה זה? עין א' עמוד א'. מה? עין א' עמוד א'. במשנה, נכון? תחרות. גם לא. לא היה ולא? היה. עין א' עמוד א'. בן צורר ומורה. לא היה ולא? אתה מבזבז
לבזבז לנו על הלא היה ולא יהיה, חבל לנו. לא, לא, אני רוצה שתחפש וזה, תשתתף, כבר, שיעור. לא רק לשמוע, גם להשתתף. גם לא רציך. עין א' עמוד א'. לא היה, ו... ולא עתיד להיות. בסדר? כך כתוב. שואל הבן איש חי... לא, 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 כל דבר מדוקדק. שואל הבן איש חי, למה לא כתוב כמו ש... יפה. שואל הבן איש חי, למה לא כתוב כמו שאתה אמרת, כמו שאתה אמרת, כמו שאתה אמרת? הוא יותר קצר לכתוב, לא היה ולא. יהיה. מה הבעיה? מה זה ולא? כן. למה הגמרא... תראו איך צריך לדקדק בכל מיני. מה כתוב? לא היה כמו, לא יהיה כמו, במבול כתוב. כן, לא יהיה כמו. נו, אז מה אתה שואל? אז במקום שכן, לא יהיה כמבול כזה. יפה. גם שם הערך, התורה לא... מי שואל את זה? הרב בא לי עיון יעקב. כך שואל את השאלה. עיון יעקב. תראו איך צריך לדקדק. אחד יגיד, מה זה משנה? כתבו ככה. לא, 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 לא. אם כותבים לשון מסוימת, אז יש לזה הסבר. מה הסבר? אומר הבן איש חי, בן יהוידע, כן? ספר בן יהוידע. ונראה לי, בסייעתא דשמיא, על פי מה שכתב רבנו האריז"ל, האדם הראשון, קודם החטא, קיים כל המצוות ברוחניות. תקשיבו, זה יסוד גדול. ברוחניות. ברוחניות. מה זה ברוחניות? איך כתוב? וישם את אדם בגן עדן לעובדה, או לשומרה. אומר הזוהר, לעובדה, דה מצוות תעשה, לא, שומרה לזאת לא תעשה. איך אפשר לקיים מצוות תעשה ולא תעשה בגן עדן? אין לך כלום, מה? אין הורים. אין הלוואות ואין בתי הרי חומה ואין בית מקדש. מה? כן, בדיוק. אז מה הכוונה שהוא קיים את התורה? איך אפשר לקיים? ברוחניות. התורה ניתן לקיים אותה גם ברובד רוחני. אנחנו, לא, אפילו באיזה תיקונים או משהו. אנחנו כיום יש לנו מחויבות לקיים את התורה בצורה הכי פשוטה. בצורה הכי פשוטה, כן? עם הפירוש הגשמי של התורה. ואוי ואבוי למי שיגיד, אני מקיים את התורה ברוחניות שלה. זה אפיקורס. אבל לפני חטא אדם הראשון, שעוד לא היה עולם במתכונת שאנחנו מכירים, אז אכן כן, האדם הראשון קיים את התורה ברוחניות. ולעתיד לבוא, אומר רבי נשחי, אחר תחיית המתים יקיימו ישראל כל המצוות ברוחניות. ואין דעתנו משיג אתה איך יתקיימו ברוחניות. אנחנו לא מבינים מה הכוונה. לא פירוש ללמוד את זה. זה אנחנו כן יכולים להבין מה זה ללמוד. לא, לקיים את המצוות בצורה רוחנית. מה זה? אנחנו לא מבינים. אי אפשר להסביר את זה כי אנחנו לא שמה. זה לדבר על... לדבר לעיוור על צבעים. תנסה להסביר לו מה זה צבע ירוק. מה ההבדל בין ירוק לתכלת. הוא לא מבין את זה, הוא לא יודע על מה אתה מדבר. כן, אז במילא אנחנו גם לא מכירים את העולמות הרוחניים. במילא מובן, נפלא מאוד. אומר הבן איש חי, מה זה ולא עתיד להיות? שגם לעתיד לבוא, כשיקיימו את כל המצוות ברוחניות, את זה לא יקיימו. כי כל מצווה שהתקיימה בגשמיות, תתקיים ברוחניות. מצווה שלא התקיימה בגשמיות, לא תתקיים ברוחניות. חידוש עצום. זאת אומרת, האדם הראשון לפני החטא, קיים מצוות בן צורר ומורה? לא. רק דרוש וקבל שכר. זה מחלוקת. אמרנו זה מחלוקת. משהו פה לא מסתדר. הוא חולק. הוא סובר שכן היה. לא, הוא אומר שהוא ישר. מה, הוא שקר? שאלה טובה. שאלה טובה. הוא אומר, אני הייתי. אני ראיתי. זה נומת הזה. שאלה טובה. זה דרשה שאמרת הרגע. זה לא רלוונטי. כי כן יהיה. למה אתה נוקט צד? רגע, רגע, למה אתה נוקט צד? אתה מתערב במחלוקת, אתה יודע? יש מחלוקת בגמרא, ואתה מכריע כמו שיטה אחת. אז כדאי לרשום את זה בצד. יש פה בצד את איך פוסקים להלכה. אני לוקח את כל השיטות. שירשמו, שירשמו. יוסי פסק כמו שיטה ב'. לא, אני לוקח את כל השיטות. נו, ומה אתה עושה עם אותם? אז אני לוקח את כל השיטות. כשבמשלוח מנות אומרים, כדי לתפוס את כל השיטות, תעשה שתי... אתה יודע, אומרים, יש לפעמים בהלכה שכדאי להחמיר עד שיצא הספק מליבו, נכון? אבל לא כתוב עד שיצא ליבו מספק, זה לא. עד שיצא הספק מליבו, אבל לא עד שיצא ליבו מספק. יש לפעמים רוצה לתת את כל השיטות, כל השיטות, בסוף הוא משתגע. צריך לדעת כל דבר, מה ההלכה ומה החומרה. זה שיהיה ברור הדבר הזה. היה או לא היה? אמרתי עוד פעם, זה מחלוקת. עכשיו אתה שואל שאלה יפה. אחד אומר לך, אני ראיתי, מה, אתה משקר? מה אפשר להתווכח?
אז מה התשובה? איפה חשבי אמינו, שהוא הרב? המורה, תנה. תנה אומר לך כזה דבר, מה אתה חושב שהוא משקר? ידע אחד, הוא אמר, אני הייתי בעיר. נו, יפה, אז מה התשובה? ראיתי את הטלפון. אז התשובה, אפשר לכאורה להסביר. שהוא אומר לך, יכול להיות שדן אותו בן צורר ומורה שלא כדין. הם בית דין טועים, כמו שראינו בגמרא למשנה למעלה. בדיוק. שאחד אומר, אני ראיתי ששרפו נערה המאורסה בזמורות. אז מה עונים לו? זה לא נכון, זה טעות. זה היה בית דין טועים. לא ככה הורגים בשריפה. הורגים בשריפה עם עופרת, עופרת יצוקה. לא הורגים עם זה. אי עשו את זה. אז מה הם עשו? טעו. בסדר? אז טעו. זה גם פה היה טעות. יש טעות. מה, אתה מבין עם טעויות? כל כך הרבה... מה, אתה מבין עם טעויות? כל כך הרבה... אבל תראה, בדברים האלו קצת קשה להגיד הלכה, אתם יודעים למה? כי זה לא נושא הלכתי פה. זה לא נושא הלכתי, זה נושא של אגדה. יש לנו כלל בספרי המחשבה, אין מחלוקת באגדה. זה כלל גדול. כשיש תמיד מחלוקת בדברי אגדה, פירוש הדבר, כל אחד מדבר על זווית מסוימת. זה לא מחלוקת. יש גם את הצד הזה, יש מהצד הזה ויש את הצד הזה. צריך לראות את שני הצדדים. כן? זה כמו מחלוקת, האם אחשוורוש היה חכם או טיפש. אז מה האמת? חלק אומרים טיפש, חלק אומרים טיפש. מה התשובה? היה בו צד חוכמה והיה בו צד טיפשות. יש כאן, יש אנשים כאלה. פתאום אחד, פתאום הוא גאון בדברים מסוימים ובדברים אחרים הוא... זמנית הוא טיפש וממנית הוא חכם. יכול להיות. יש כאלה דברים. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל רק נחזור רגע. על שלושת הנקודות שלמדנו אתמול, כי זה חשוב, אמרתי, מי שלא לומד גמרא סנהדרין לא יודע את זה. כולם יודעים, בן צורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות, זה כולם יודעים. עיר הנידה אחת גם יודעים, אבל מה הדבר השלישי? בית המנוגה. זה חידוש. שבית המנוגה גם, לפי השיטה הזאת, לא היה ולא עתיד להיות. וכל המדרשים שלמדנו בתור ילדים, על זה ששברו את הקירות והכל, והיה מלא אוצרות בקירות. זה לפי השיטה השנייה. בסדר, זה לפי השיטה השנייה. אבל לפי השיטה הזאת, כל הסיפור של... הרי במה מי היו גרים שם? העובדי עבודה זרה. אתם יודעים, אומרים, יש כזה גם, מיטה דבדיחותא שאומרים, מה האיסורים הכי גדולים של איוב? מה האיסורים הכי גדולים של איוב? שאחרי כל מה שהוא עבר, עוד יש כאלה שאומרים שלא היה ולא נברא. זה הדבר הכי קשה. שאפילו לא מכירים בסבל שלו. אפילו לא מכירים בסבל שלו. לא אומרים לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. למשל היה. טוב. אנחנו מתחילים, בעצם למדנו את זה כבר. אנחנו בעין א' עמוד ב', אנחנו בעין א' עמוד ב', רגע, איפה אנחנו בעצם? סליחה, ראינו את המשנה. בואו נתחיל עוד פעם את המשנה, בסדר? תפתחו בבקשה, עין א' עמוד ב'. אני כבר אבוא לבדוק שכולם פתוח להם. כן? עין א' עמוד ב'. פתוח יוסי? מסכת הנכונה? בן צורר ומורה, למטה, בן צורר ומורה, את כל זה למדנו. נידון על שם סופו, ימות זכאי ועל ימות חייו. זה כמו אמרת. נכון. שואל הבן ישחי, שאלה מפורסמת, כולם שואלים את השאלה הזאת. מה כתוב אצל ישמעאל? זו שאלה שכל הדרשנים, כל הספרים מדברים. מה שם? באו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרו לו, כן, אנחנו מרגישים את זה כל הזמן. אלה שהילד הזה, שהצאצאים שלו, יעשו צרות כאלה עם ישראל, אתה מציל אותו מעצמה? מה הם עשו? מספר את הגמרא, כשעם ישראל יצא לגלות, הגיעו לערב. עייפים, צמאים, אמרו, תנו לנו משהו לשתות, הרי הכנסת אורחים, ישמעאלים יודעים להכניס אורחים יפה מאוד, לא? אומרים שמכניסים אפילו את מכניסים אורחים אפילו את האויבים שלהם, ככה אומרים. אומרים, אם אתה מגיע לערבי, אפילו אם אתה, כן, אויב שמגיע לערבי, מכניס אותו הביתה, נותן לו לאכול ולשתות, וכשהוא יוצא, יורה לו בגב. אבל כשהוא אצלו, לא. רק שהוא יוצא. כן. אבל, אמרנו, זה הכנסת אורחים? אמרו, בטח. רוצים קודם לתת לכם אוכל, ואני אתן לכם שתייה. מה הביא להם לאכול? מלוכים. דגים מלוכים. דגים מלוכים. נודות אוויר. ובכלל, זה שורף צמא שאי אפשר לתאר. ואז אמרו, עכשיו מגיע השתייה, הביאו להם נודות, נודות נפוחים, הכניסו להם לפה, לא היה שם מים, היה רק אוויר חם, נכנס להם בגוף והרג אותם. איזה אכזריות. ממש, האכזריות שאנחנו רואים, זה לא השתנה. מה עשו לכם? כלום. סתם אכזריות נטו. אז אמרו למלאכי השרת, הנה, אתה רואה את ההסרטה הזאת?
הראו לקדוש ברוך הוא את ההסרטה, אמרו, הנה, זה הצאצאים של אותו אחד שאתה בא להציל אותו עכשיו ממיטת עצמה. אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא זכאי או חייב? זכאי. אמרו לו, את האמת, זה לא קרה עדיין, זה בעתיד. טוב, גם בעתיד. אמר להם, כי שמע, כי שמע... הרגו, שחטו, נכון. שמו בתנור תינוקות. כי שמע אלוהים את כל הנער, באשר הוא שם. אבל זה, אז כל העולם היו עובדי עבודה זרה, אז זה הרוג עכשיו את כל העולם. אין מה לעשות, זה לא היה הנהגה. כולם עבדו עבודה זרה אז. למה הוציא אותו? מה? למה הוציא אותו? כי מצחק, כן. האם מגיע לו מיטה על זה? אז שיהרוג את כל הגויים. גם הגזרה הזאת של שמחת תורה, היה כבר ידוע להם. כן. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אז שואל בן איש חי, למה פה אתה לא אומר באשר הוא שם? למה בן צורר ומורה, אתה אומר, מוטב ימות זכה ועל ימות חייו? תגיד אותו דבר. עכשיו מה? עכשיו הוא לא עשה עדיין. הוא לא ישב על פרשת דרכים. מה התשובה? אומר הבן איש חי. פשוט. באשר הוא שם. מה באשר הוא שם? מה? עכשיו הוא חטא, לא חטא. למה אתה הורג אותו? הוא לא אומר. הוא למה? הנה בוא תראה בנדרים. אומר הבן איש חי, פשוט. ותרצו, בשם המפרשים. דהתם לא התחיל עדיין באותה רעה, אפילו במקצת. אבל בן צורר ומורה התחיל ברעה. נכון, הוא כבר עדיין לא הגיע למצב שהוא יושב על פרשת דרכים ומלסתם את הבריאות. בינתיים הוא גונב רק מאבא ואמא, שזה עוד בקטן. אבל הוא כבר התחיל את הגניבה, כי מבחינת ההלכה זה גניבה. אז ואילו ישמעאל, כל מה שהולך להיות בעתיד זה עוד לא התחיל. עכשיו לא קרה כלום עדיין. יפה מאוד. מילא... זה מה שאנחנו מדברים. שבן צורר ומורה נידון על שם סופו. כן. ממשיכה המשנה, שמיטתם של רשעים, הנאה להם והנאה לעולם. איך כתוב? בעבוד רשעים, רינה. איך אומרים? אומרים קצת אחרי שמחסלים את זה, זה. העולם עכשיו, מקום, קצת יותר טוב. כשמחסים איזה מחבל או משהו, מה אומרים? העולם עכשיו מקום קצת יותר טוב. מחפשים בערבות כשהעולם דף, ואז העולם יהיה יותר נורמלי, אולי. הנאה להם והנאה לעולם. לצדיקים, רע להם ורע לעולם. יין ושינה לרשעים, הנאה להם והנאה לעולם. אם הרשע ישן, הוא לא מזיק לאף אחד. מקסימום לזה שלידו, מקסימום הוא שלידו לא מצליח לישון. בסדר. לצדיקים, רע להם ורע לעולם. כשהצדיק ישן, הוא לא יכול לעשות דברים טובים. הוא יכול ללמוד תורה, אבל כן. כן, אבל כשהרשע ישן, אבל הוא עושה כבר רע. הרשע ממשיך. מה, הפרוקסי שלו, השליחים שלו? בסדר, נכון. אבל הוא בעצמו לא יכול עכשיו לתכן תוכניות, כי הוא ישן. ברוך השם, תחשוב שלא היה שינה בעולם. היה לרשעים עוד שבע שעות לעשות דברים רעים. לפחות ככה אתה יודע שכל רשע יש לו לפחות שליש מהיום שהוא ישן. לפחות זה. ולצדיקים, השינה, זה חבל. באמת הגאון מבין, הוא אומר, למה יש שינה? למה צריך לישון כל כך הרבה? תחשבו, זה המון זמן לישון. כמו בפרסומות למזרונים. מה הפרסומות של המזרונים? שליש מהחיים אתה פה. שליש מהחיים אתה פה, תשקיע. תשקיע במזרון, תשליש מהחיים מבלה. מבלה על המזרון, כן? אז למה זה ככה? אז הגאון מבין, הוא אומר, שזה דברים שמתאימים ל... בעצמו היה ישן בחצי שעה. היה ישן שעתיים. בהפסק, בחתיכות של חצי. ארבע אומר שמונה, כן. זה. כן. כן. אז ינוח לי. אז ינוח לי. מה? הבנתי שאלו את זה שכתב את הקיצור שלנו של בן צורר. כן. שאלו אותו, איך כתבת את הספר הזה? כמו שהביא להם, ישבתי ללוד, הוא אמר, ישבתי שמונה שעות. נכון. אחד הגדולי ישראל, לא זוכר מי זה, נראה לי השפת אמת, בזקנותו הוא אמר, אני, על זה שלא אכלתי כשהייתי צעיר והייתי בתעניות, אז זה אני לא מתחרט. אבל על זה שלא ישנתי, על זה אני משלם את המחיר. אני משלם עכשיו את המחיר על זה. חוסר שינה זה הכי גרוע. ומעניין, היה איזה... אחד מהעילויים שהיה בדור הזה, הוא נפטר לאחרונה, עילוי עצום, קראו לו הרב צוקר. אתם בטח לא שמעתם עליו. לא היה לו משרה תורנית, אבל הוא היה יושב בישיבת פונוביץ' כל החיים, ולומד.
הוא היה עילוי עצום, הוא ידע בעל פה... הוא נפטר, הוא נפטר לאחרונה, כן, היה מבוגר. והוא היה פשוט הידיעות שלו, היה משהו מופלא. ממש ידע את הכל בעל פה. והוא גם היה לומד כל הזמן. ו... והייתה לו הנהגה שהוא היה במשך שעה ביום, מפטפט עם אנשים. כמובן, לא על שטויות, אבל על דברים של, שלא לימוד תורה ממש. אמרו לו, מה זה? אמרו, עשיתי חשבון ש... חסר לי שינה, זאת אומרת, אני צריך להתעבר. אני לומד מתאמץ, צריך להתעבר. עכשיו, או שעתיים לישון, או לדבר שעה. אמרתי, עדיף לדבר שעה, כי אז יהיה לי עוד שעה. אני רוויח שעה. כן. זה אנשים שיודעים לחשבן כמה חסר להם וכמה הם ישנו וכמה זה. אז השינה לצדיקים, זה רע להם ורע לעולם. מצד שני, הגאון מבין אומר, למה באמת יש שינה בעולם? למה? מה צריך את זה? לתת לגוף להירגע קצת. בסדר, בשביל זה, כמה צריך? זה המון זמן. אומר הגאון מבינה, כדי לאדם שיוכל להשיג השגות. שוב, זה... ככה... ראויים הדברים לגאון מבינה, כן? אז מהרש"א הפסיד הרבה. למה הוא היה לו שערה? הוא היה קושר אותו לזה, אם היה נחמד. אז הגאון מבינה... אז הוא הפסיד אם ככה. בסדר, לצדיקים, לחסידי עולם, כשהם משנים, אז יש להם השגות. כן, אבל 80 שנה. מה? 70 שנה. נכון, נכון, יש כל מיני... קודם רבי, איך קודם רבי עקיבא? אם הם בסוף או מה הם בסוף? מפלפלים בשנה שלו. ואז הוא חלם את הפסוק. הוא זרוע לצדיק, הוא חבר בספר, הוא זרוע לצדיק. נכון, נכון. הוא קודם בין זה, היי. מה שגילו לי ב... הגאון יריזל, כן. 70 שנה, 80, אני לא יכול לספר מה זה. לא יספיק. פיזור לרשעים, פיזור לרשעים, הנאה להם והנאה לעולם. פיזור. כי כשהם ביחד, הם מתקסים דברים לא טובים. פיזור לצדיקים, לא טוב. הם הצדיקים מפוזרים, הם לא יכולים להתחבר. רע להם ורע לעולם. כינוס לרשעים, רע להם ורע לעולם. כינוס לצדיקים... הנאה להם והנאה לעולם. כן. הם לא יכולים, רש"י אומר, הם לא יכולים להתייעץ אחד עם השני. רש"י מסביר מאוד מעניין. למה כשהצדיק ישן רע לעולם? אומר רש"י שאין עוסקים בתורה, שהתורה שהם עוסקים בה מגינה על הדור, וכשהם מתבטלים פורענות באה לעולם. זה המבט האמיתי, שהיום כל כך הרבה לא מבינים את זה. התורה זה דבר שמגן. נקודה. הרבה שואלים למה קרה מה שקרה בעצם. מה אנחנו שואלים? אנחנו לא יכולים לדעת מה גרם למה. אנחנו יודעים, יש דברים טובים ויש דברים רעים. עכשיו אני אשאל אותך, למה בג"ץ ביטל את הלימוד או הנומה? נומה עכשיו. עכשיו הם רוצים תקציבים. אנחנו נפסיק להם את התקציבים, אז במה יחיו? זה לא עובד ככה. שקט לרשעים, בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא היה צריך להתערב בזה קצת. מה? שלחנו מכתב. לא, מה, אנחנו באים ללמד. לכבוד ריבונו של עולם, לדעתי אתה צריך להתערב. מחכה לתשובה. היו אנשים שהלכו לקדוש ברוך הוא, קיבלו תשובה. מי יודע מה יכול לקרות? חביב פסק בגודל. לא, אני מדבר, היו אנשים שהלכו לקדוש ברוך הוא שאלה, קיבלו תשובה. טוב, בוא, אין פה מה לדבר, אבל... כל השאלות האלה ששואלים, למה קרה ולמה קרה? מה, אנחנו כאלה, מה, עם ישראל הכל בסדר? מה, איזה מין שאלה זאתי? למה לא קורה? השאלה היא למה לא קורה דברים, לא למה כן קורה דברים. איך הקדוש ברוך הוא מרחם כל כך ומבטר? אנשים רוצים ללמוד תורה, ובאים בגץ, במקום... שקט לרשעים, רע להם ורע לעולם. זה תסביר, לא הפוך. הפוך, אני מבין למה קרה. שקט לרשעים, רע להם ורע לעולם. כי כשיש להם שקט, הם יכולים שוב... לעשות דברים רעים. שקט לצדיקים, הנאה להם והנאה לעולם. שקט זה שלווה הכוונה. יש להם שלווה, הם יכולים באמת להשתמש בדברים האלה לדבר טוב. כן. טוב. תניה, רבי יוסי הגלילי אומר, אנחנו בעין ב' עמוד א'. עין ב' עמוד א'. תניה, רבי יוסי הגלילי אומר, וכי מפני שאכל זה תרתימר בשר ושתה חצי לוגי עין, האיטלקי,
אמרה התורה, יצא לבית דין להיסכל? מה? אלא הגיעה התורה לסוף דעתו של בן צורר ומורה, שסוף מגמר נכסי אביו, הוא מרושש את אבא שלו, הוא מבקש לימודו, מה זה לימודו? הרגלו. הוא כבר התרגל, התמכר, זהו גם אמר. הוא לא יכול להפסיק עם זה. הוא בסמים, אותו דבר. נכון. אתה לא יודע מה אתה יכול את הצעים. נכון. הוא מבקש לימודו ואינו מוצא, כי אבא שלו כבר התרושש. ויוצא לפרשת דרכים, ומלסתם את הבריות. אמרה תורה ימות זכאי, היה למות חיה. עוד לא לסתם את הבריאות, אבל יש פה שאלה פשוטה ששואלים, אני לא מבין. אני לא מבין. מה אתה אומר? אתה אומר, תהרוג אותו לפני שהוא מגיע ועושה את זה. עכשיו בוא נגיד, עכשיו בוא נשאל אתכם שאלה. בוא נגיד שהוא כבר היה מגיע ללסתם את הבריאות, איזה עונש הוא היה מקבל? לא, מה הוא היה מקבל? אחד שמלסתם את הבריאות. משלם, בוא נגיד שהוא רוצח, אפילו נגיד שהוא רוצח. כמה הוא מקבל? מה הוא מקבל על רצח? לא, לא כמה שנים, בפנים. איזה עונש הוא מקבל? כן, רוצח, מה מקבל? למדנו את זה אתמול. איזה עונש הוא מקבל? סייף. מקבל סייף. אז איך זה יכול להיות שאתה נותן לו סקילה בתור צפיית פני העתיד? כשגם אם העתיד הזה יגיע, הוא לא יקבל סקילה. הכי גרוע שיכול להיות, הוא לא יקבל סקילה. אז למה אתה נותן לו סקילה? על שם העתיד? אבל גם בעתיד לא יהיה לו סקילה. מה קשר סקילה? אתה יכול לתת לו עכשיו את העונש הזה שהוא הולך לקבל. מה? קבל סקילה, והמיטה תחפר. אתה אומר שזה על שם העתיד. אתה תהרוג אותו בסייף, גם מהמיטה. כן, מה יהיה רע אם תהרוג אותו בסייף? אומר הבן איש חי, תקשיב, אומר הבן איש חי, הוא אומר שהוא ילסתם את הבריאות בשבת. הוא ילסתם את הבריאות בשבת, ואז הוא יחלל שבת ויהיה חייב סקילה. בסדר? ככה אומר הרבין ישראל, ולכן... לקחת את זה רחוק מדי. מה? לקחת את זה רחוק מדי. טוב. דווקא בשבת, בשביל שבת. הגיעה התורה לסוף דעתו של אדם. אמרה התורה ימות זכה ולמות חייו, שמיתתם של רשעים הנאה להם והנאה לעולם. ולצדיקים, רע להם ורע לעולם. נו? כן. בקיצור, יש אבן עזרא, אבן עזרא אומר, אבן עזרא אומר שלמה בן צורר מורה כל כך התורה החמירה עליו? אומר אבן עזרא, כיוון שהוא עושה את העולם הזה, כאילו המטרה של החיים בעולם הזה זה ליהנות. אומר, באדם כזו אפיקורס. שהוא, כאילו, אם בגיל 13 כבר, כן, יש לך על ה... על הזה של היוגורט כתוב לך כי חיים רק פעם אחת. כן, כל הזמן כאלה. זה אמירות של כפירה. כאילו, בשביל מה אתה חי? בשביל לאכול יוגורט. שוקולד שלנו, של החברה שלנו דווקא, כן? אז... אנשים יכולים לאכול צלב בשביל לאכול. אם אדם שם את הנאות העולם הזה במרכז, במרכז, שזה הדבר היחיד, אם אתה רואה שבגיל 13 כבר, בקושי זה, הוא כבר גונב בשר ויין, הכל שיהיה מסודר ושיהיה מושלם, יין האיטלקי וככה וככה, משהו פה אצלו בתפיסת העולם לא בנוי נכון. לא בנוי נכון. אבל עוד פעם, אם אנחנו מנסים להבין תודה, מה זה הדרוש וקבל שכר? זה הדרוש וקבל שכר. דרוש וקבל שכר זה להבין את המסר של התורה. לא ירגו אף אחד לפי השיטה הזאת. זה לא משהו. אבל להבין כמה זה חמור בעיני התורה. כמו שראינו אתמול מהמרשה, אני חוזר על דברי המרשה היפים. מה שם אומר, מה זה דרוש ויקבל שכר? ההורים שלו ידרשו ויקבלו שכר. כלומר, אם יקרה להורים מין ילד כזה שמתנהג בצורה כזאת, שלא יגידו, נו, בסדר, זה יעבור לו, לא נורא, נספוג את זה. כשהם יראו כמה שהתורה יחמירה בדבר הזה, אז זה אמור לנער הורים, לנער אותם, ולהגיד להם, יש פה מצב שחייב טיפול, חייב טיפול.
אנחנו לא נהרוג אותו, אבל תטפלו בזה בדרכים אחרות. כי זה לא, זה מה שהתורה אומרת. אתה רואה את זה בקטן, אני כבר רואה את זה בגדול. כן? אתה רואה את זה בקטן, אתה רואה את זה בגדול. לא, לפעמים אנשים חוזרים בתשובה כשבהתחלה עושים שטויות. יכול להיות, נכון. קודם כל, כל פושע חוזר בתשובה בבית משפט. כל פושע בבית משפט חוזר בתשובה, יש לו כיפה שמה. כן, וואה, כזאת שחורה. כיפת עבריינים, יש לזה שם אפילו. כיפת עבריינים. לא, כזאת, שחורה. עדיף, ועדיף שיהיה כתוב עליה, אחי אדוננו, מורנו ורבנו, עדיף. כן. בקיצור, שקט לרשעים, יין לרשעים, שינה ויין לרשעים, הנאה להם והנאה לעולם. אם הוא משתכר, כמו שאמרנו, הוא לא יכול להזיק. לצדיקים, רע להם ורע לעולם. צדיק שותה יין, גם כן, הוא כבר לא בעניינים. חוץ מפורים. שקט לרשעים, רע להם ורע לעולם. ולצדיקים, הנאה להם והנאה לעולם. פיזור לרשעים, כן, זה חוזרים על זה עוד פעם. הנאה להם והנאה לעולם, וצדיקים, רע להם ורע לעולם. טוב. אנחנו ממשיכים הלאה עכשיו לסוגיית בבא מחתרת. זה קשור לסיפור שאתה הבאת. בבא מחתרת, אדם שמגיע בלילה והוא חותר חתירה מתחת כיסא הכבוד, לא, מתחת לבית, ומנהרה, חופר מנהרה בשביל לגנוב. מה הדין? הבבא מחתרת נידון על שם סופו. מה זאת אומרת? התורה אומרת מותר להרוג אותו. מותר להרוג את הבבא מחתרת. מה? כן. רשמית הוא לא בא להרוג, הוא בא לגנוב. הוא לא בא לרצוח, הוא לא מעניין אותו. הוא רוצה את הכסף. אבל, אומרת הגמרא, מה יקרה כשהבעל הבית יקום עם הפיג'מה ויעמוד על ממונו? אז הוא יהרוג אותו. אז כיוון שאז הוא יהרוג אותו, מותר כבר להרוג אותו בהתחלה. זה כאילו גלגל. מה? נדבר. אלא, אבל איפה יהרוג אותו? אז הוא פה חמוש, לא בא כאילו ככה. אתה רוצה שיטות להרוג בלי חמוש, מה? לא רוצה לפרט, מה? קודם כל הוא בא חמוש. ב', יש שיטות להרוג גם בלי נשק, מה? הוא יתקוטטו עד שהוא יהרוג אותו. לא מזמן, השבוע, השבוע שעבר, איזה אחד נכנס לאיזה בית עם סכין, לגנוב, אז הוא, היה לו נשק, החייל, ירה בו, הרג אותו. טוב מאוד. אז ב', לא, הנה, הלכו אותו לחקירות. אתה, הבאבא שלו אומר, הוא לא בא להרוג, הוא בא לגנוב סך הכל. למה הרגת אותו? אתה מבין איך המשפט ישראל עובד? לא, אתה לא יכול להרוג בלי... מה, איך קוראים לו? פישר? מה? דרומי. שיף, שיף, היה אחד שיף. שיף, לא? שיף, אריה שיף, לא? הבא במחתרת נידון על שם סופו. היה בבא מחתרת ושבר את החבית, פטור. למה? למה הוא פטור? כי הוא חייב מיטה. הוא חייב מיטה. לא, כי הוא חייב מיטה. קימלה בדרה במיני. כל בבא מחתרת הוא תר דמו. מותר להרוג אותו. ממילא, כל מה שהוא עשה באותו זמן, הוא פטור עליו. מחתרת, זה... מה שעשו בכלא גלבוע. מנהרה, מנהרה. או, שאלה טובה, שאלה טובה. שאלה טובה, אנחנו נראה בגמרא. למה כל העזה עשו מלא מנהרות בשביל להרוג? למה בשביל זה? בשביל להתחבות גם. אם הוא נכנס דרך החלון, זה לא מגיע. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו ניסים במקום הזה שם מים, עיר שלמה מתחת האדמה. אנחנו נראה, בפשטות זה לאו דווקא בא במחתרת, לכאורה. בוא נראה, אנחנו נראה, אנחנו נראה, נראה בהמשך הסוגיה. בהמשך הסוגיה דברו על זה. יש אופן אבל שהוא לא בא להרוג. באיזה אופן הוא לא בא להרוג? אבא ובן, כן. מה? זאת אומרת, בדרך כלל מי יבוא לגנוב את מי? הבן יבוא לגנוב את האבא, כן. הבן יגנוב את האבא, ואז אבא מתעורר באמצע הלילה. שומע רעש, יוצא עם הנשק, הוא רואה שזה הבן שלו. הוא לא יהרוג אותו, הוא לא יהרוג אותו. אבל הבן עלול להרוג אותו. לא, אז כיוון שהבן יודע שאבא שלו לא יהרוג אותו, ממילא מבינים שפה לא יהיה הריגה. לא יהפוך מה? לא יהפוך. להפוך כן יכול לקרות. הנה, ההוא, זה ירג את שתי אורים. כן, אבל יש לו בן כזה. לרמות בית, איך קוראים לו?
את האבא ואת האיש שלו, והיום הוא שם כיפה כזאת גדולה, הראו אותו בזה, ודת מתפלל כל היום. הרגת את שתי הורים שלך, מה אתה עכשיו? זה יצר הכסף הזה, זה יצר הרע. ויצר הרע, עוד יצר הרע. כן, הוא היה אחד שרצח את ההורים שלו. בא לבית משפט, הביא אותו לבית משפט, השופט רצה לגזור עליו עונש חמור, אמר, תרחם עליי, אני יתום. תרחם עליי, אני יתום, יתום מאבא ואימא. כן, בשביל הכסף. איך השופט אמר שהוא יתום? כן, כן. הרי כסף, תת גרומים, דומים. זה לפיד איזה עלי אחי, אח השני. אמר רבא, כן. מה הייתה מדה מחתרת? בואו ניכנס לסוגיה. מה הייתה מדה מחתרת? למה באמת מחתרת? מותר להרוג אותו, אומרת הגמרא, חזקה, אין אדם מעמיד עצמו על ממונו. כלומר, כשאדם רואה שלוקחים לו את הממון שהוא עבד עליו, הוא לא יכול, למרות שאתה חושב, מה, שווה לך למות בשביל זה? הוא לא חושב עכשיו רציונלית. לא חושב, הוא יגן על הממון שלו במחיר חייו גם כן. כן? אין אדם מעמיד עצמו על ממונו. אומר רש"י, אדם לא יכול לראות מישהו נוטל את ממונו וישתוק. הוא לא יכול לשתוק, אי אפשר. ולכן, הגנב גם יודע את זה. זאת אומרת, הגנב גם יודע שהעסק פה זה לחיים ולמוות. למרות שלכאורה הוא בא סך הכל על כסף. תודה, תודה. כן, כן, תודה. יוסי, אתה כל הזמן חושב איך לעזור. תודה. אז הגנב גם יודע שהבעל הבית, אם הוא יתפוס אותו, הוא יהרוג אותו. אז הוא אומר, אין בעיה, זה הגנה עצמית עכשיו, אז אני גם יהרוג אותו. בקיצור, כולם פה הורגים אחד את השני, ולכן התורה אמרה שבא במחתרת מותר להרוג אותו. והמאמר אמר, אי אזיל נקאי לאפאי ולא שוויק לי, ואיקאי לאפאי קטיל ללי, והתורה אמרה, אם בא להורגך, השכם להורגו. יפה מאוד. אמר רב, הבא במחתרת ונטל כלים ויצא פטור. כלומר, הוא פשוט לקח את הכלים ויצא. גנב ובמה. הצליח, הצליח לו. הגמרא אומרת שגנב, על פומה דמחתרתא, רחמנא קריא. מה אומרת שבעצם כשגנב עומד להיכנס לתוך המנהרה ולגנוב, אומר פרק תהילים לפני זה. לא, אלא. כן. הוא מבקש מהשם שיצליח שהוא יגנוב טוב. שנייה, שנייה. כמו הרב בית"ר ירושלים, שמים פתק בכותל, שינצחו במשחק. אתה משחק בשבת, היום כבר לא, אבל פעם היו משחקים בשבת, מחללים שבת. נו, אז אני אומר לך יותר מזה, גנב, על הגניבה בעצמה הוא מבקש, הוא אומר שם, שיהיה לי סייעתא דשמיא בגניבה. אני מבטיח חצי לי, חצי לך. כן? הוא יתרום לבית כנסת. הרי היה כזה סיפור, היה אחד שהבן שלה היה חולה, ואז הוא הלך לבית כנסת והתפלל. אמר, ריבונו של עולם, אני מבטיח, אם אני... לא, זה היה משהו אחר, זה היה עם הלוטו. הוא עשה לוטו, הוא אמר, ריבונו של עולם, אם אני זוכר בלוטו, אתה מקבל חצי. עשה מילי לוטו, לא זכה. שבוע הבא, הלך, לא עלינו לכנסייה. פתח שם את הפסל, אמר, זה, אם אני זכה, אתה מקבל חצי. זכה בלוטו! מיד שהוא זוכר, רץ לבית כנסת, פתח את ארון קודש, אמר ריבונו של עולם, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. אתה ידעת שאני לא הולך לקיים. הטיפש הזה חשב שאני עוד הולך לתת לו חצי. אז כן, אתה ידעת שאני סתם אמרתי, כן? בקיצור, אז הגמרא אומרת שאדם שעומד על הפה של המחתרת הוא מבקש. יש פה דבר מאוד עמוק שהגמרא, זה לא פה, גמרא בברכות נראה לי. שבעצם, כל בן אדם בעצם מרים את העיניים לשמיים, גם כשהוא אדם רשע וזה. גם אתאיס. כן. כן, אנשים התפללו. אנשים השם מתפללים. אדם שעומד בסכנת חיים, הוא עכשיו הולך לעשות פריצה. יש כאלה. אומר, לא יודע אם הוא חושב... אז להם לא יגידו שיש השם. בודדים. יש בודדים, אבל... אחד, אמרה היה לי, הלכה לספר זוהר, מחבלים בבית שלה, היא בכלל לא דתייה. במקרה ראתה את זה, התחילה לקרוא זוהר, קרה, קרה ניצלה. אומרת, אני מרגישה שזה יצא. אז הרבה תשובה או לא? לא יודע, זה לא כתוב. אמר רב, אדם שבא במחתרת, ולקח משם הכלים, אחרי זה תפסו אותו, ראו במצלמות, תבעו אותו. אמר, אמרת, מה פטור? למה? בדמים קננו. זו סוגיה מאוד חשובה. מה זה בדמים קננו?
כיוון שבשעה שהוא חותר את החתירה, הוא חייב מיטה, רגע, כיוון שהוא חייב מיטה, כי בא במחתרת, הוא תרדמות. מה זה חייב מיטה? זה קצת שונה מחיוב מיטה רגיל. חיוב מיטה רגיל זה שיש חובה להרוג אותו. פה לא חייבים להרוג אותו, אלא... אמרת נכון. אפשר להרוג אותו. חובה להרוג אותו. לא חייב. לא חייב. יכול להרוג אותו. גם העובדה שאתה יכול להרוג אותו, עושה לו קימלה בדרה במיני. עוד פעם, מה זה קימלה בדרה במיני? שכאשר אדם משלם עם החיים, לא צריך באותו זמן לשלם. כן? אחד שבא, קראו לו ללות לגרדום, והוא עבר באדום בדרך, לא ייתנו לו כנס, נכון? לא ייתנו לו כנס. יאללה. זה פה יש שאלה. כן. הוא יצא מזה בשלום. עכשיו הוא צריך לשלם כנס. אתה אומר, לא, בגלל שזה. הוא לא מקבל לו עונש עכשיו מוות, שהוא... נכון, אבל יש כלל, יש לי שאלה. מה קורה האדם בשבת? קורע את הבגד של חבר שלו. קורע לו את הבגד. האם הוא צריך לשלם לו אחר כך דמי הבגד? התשובה היא שלא. למה? כי כיוון שעל הפעולה של הקריאה הוא חייב עונש, עונש מוות, בציור שזה קריאה שיש בתיקון, לא משנה, אז ממילא הוא יהיה... אתה לא יכול על אותה פעולה, אי אפשר לחייב... אין כפל מבצעים, בסדר? עכשיו גם פה. שנייה. כשהוא היה... אני מבין את השאלה שלך, אני מנסה לענות לך. כשהוא היה בתוך הבית, באמצע הלילה, באותו זמן ריחף מעליו מלאך המוות, נכון? אתה מסכים? כן. אתה מסכים שריחף מעליו מלאך המוות? כן. היה כזה חץ כזה, חצי כזה משולש. היה עליו משולש כזה, בסדר? עכשיו, הוא בעצם, החיים שלו תלויים לו מנגד. לפי התורה אפשר להרוג אותו. אדם שבאותו רגע אפשר להרוג אותו, הוא לא יכול להתחייב ממון על מה שהוא עשה באותו רגע. זאת אומרת, זו הזדמנות לעשות... לעשות הרבה דברים שחייבים על זה ממון, כי אי אפשר לחייב אותו גם מיטה וגם ממון. קימלה או קמלה בדרה במיני. כן, אבל אחרי שיצא מזה... לא משנה. גם אחרי שהוא יצא מזה, אתה בא לחייב אותו. אין הרבה כבר נעלה. אתה זוכר הרבה, לא משהו. עכשיו... רגע, אם יש לו סיטואציה אחרת, שאת הכסף הוא נמצא הכסף, עכשיו הוא חילד שבת, עד שפרץ. אבל הכסף נמצא בבית שלו. זה שאלה טובה. זה בעצם מה שאתה שואל. אתה שואל, מה אכפת לי שגנבתי כשהייתי חייב מיטה, אבל כיום הכסף שלי פה. אז תיקח אותו, מה? הוא לא יקבל חזרה את הכסף שלו. נדבר על זה עוד רגע. מצוין. בדיוק כזה גמרא מדברת, עוד רגע. אז עוד פעם, אמר רב, הבא במחתרת ונטל כלים ויצא פטור. אמר רבא, מסתבר מילתא דרבי ששיבר, דליתנו, אבל נטל לא. זה בדיוק מה שאתם אומרים, ממש, כיוונתם לדברי הגמרא. אם הוא שבר כלים, זאת אומרת, הוא נכנס לבית באמצע הלילה, שבר שם דברים, כן, עשה שם סדום ועמורה, והוא יצא משם, אחרי זה תפסו אותו, כל מה שהוא עשה בתוך הבית, כל הנזקים שעשה בבית, הוא פטור על זה. לפחות מדיני אדם. הוא פטור עליהם. כי הוא היה חייב מיטה באותו זמן. למה הוא חייב מיטה? כי כל אדם שבא במחתרת, מותר להרוג אותו. בסדר? אבל אם הוא לקח ויצא, אתה כן תוכל לתבוע אותו, למה? כי אני לא צריך לחייב אותך מצד מה שעשית בתוך הבית. אני מדבר איתך על עכשיו. עכשיו יש אצלך הכלים שלי. בתור מה אתה מחזיק אותם אצלך? בתור מה אתה מחזיק? תחזיר. מה זה קשור מה שעשית שם? כי החיוב מיטה הזה כבר נגמר. הוא יצא משם בחיים, ברך הגומל בבית כנסת. כל יום שאלים אותו, מה קרה, היית בחול? אבל לא, אני לא רוצה להגיד איפה הייתי. בסדר? הוא היה במחתרת, יצא משם בחיים. עכשיו הקים למדרה במיני נגמר. עכשיו הכלים שיש לו בבית הם לא שלו. הוא דופק לו בדלת, איפה הכלים? תחזיר אותם. הוא אומר, לא, אני חייב מיטה. עכשיו אתה חייב מיטה? הלוואי שהיית חייב מיטה עכשיו, הייתי הורג אותך. עכשיו אני לא יכול להרוג אותך, נכון? אז תחזיר. יצא כבר. יצא, די. אז הוא אמר, הוא לא מחזיר את הכלים. אז עוד פעם, משהו שבר בתוך הבית. לא חייב. לא חייב, כי אתה בא לחייב אותו על מה שהוא עשה שם, בפנים. ובפנים הרי הוא היה פטור. אבל אם הוא נטל כלים בהן, והם לא נשברו, והם נמצאים פה, הוא לא יכול לעכב אותם אצלו. הוא חייב להחזיר. לא, השאלה שלי הייתה אחרת. עכשיו הוא חילל שבת. מי דיבר על חילול שבת? אנחנו מדברים עכשיו. תקשיב רגע. אתה עוד לא מקשיב, אתה כבר לא יפור את זה. יוסי, אתה תמיד מקשיב. אני אגיד לגמור את השאלה שלי, ואז תענה לי. הוא גנב ממני הרבה כסף. הלך שם אותם בבית שלו, חזר עוד פעם לגנוב, נתפס, עכשיו גם חילל שבת וגם גנב כסף.
עכשיו, עכשיו עד, עד שהמשפט שלו מיטה. והכסף שלי אצלו בבית עכשיו, כי הוא הלך, חזר, הלך, חזר. עכשיו הכסף שלי שם. אני מאכפת לי ילך למיטה או לא מיטה, אני רוצה את הכסף שלי, הוא כסף קיים, הוא בבית שלו, הוא אומר, זה בבית שלי, אז אני לא חייב להחזיר, הוא לא חייב להחזיר לי את זה. זה מה שהגמרא אומרת, זה בדיוק מה שהגמרא אומרת, שאתה חייב להחזיר. למרות שהוא חייב מיטה. כן. אז מה? הקימלו בדרה במיני... על חילול שבת שעשה הוא חייב... קימלו בדרה במיני זה שזה באותו רגע חייב שני דברים. אבל פה, כאשר הממון נמצא בעין, הממון נמצא אצלו בבית. תחזיר. אפילו שהוא חייב מיטה. כן. טוב, והאלוקים אמריו אפילו נטל. הגמרא אומרת לא. גם אם הוא לקח את הכלים, לא חייב להחזיר. אף על פי שהם קיימים, למה? כן, הגמרא מסבירה. תכף. ותמה. בוא נקרא. אומרת הגמרא. דעה יש לו דמים ונאנסו, הוא חייב. אלמה ברשותי קיימה. החנמה ברשותי קיימה. אני אסביר. כל גנב, יש לי שאלה, כל גנב שגונב כלים, גונב חמור, כלי, לא משנה מה. לא, לא קרקע, לא קרקע. קרקע לא נגזלת, אבל אם הוא גוזל חפצים כאלה ואחרים. ואז אתה בא אליו, אתה אומר לו, אתה אגדה, אנחנו יודעים שאתה גנבת, תחזיר בבקשה. אז הוא אומר, אני הייתי שמח להחזיר, אבל אל תשאל מה קרה. אני שם את זה בבית. ונשבר, החפצים נשברו, נעלמו וכו' וכו'. וזה והוא צודק, וזה באמת נשבר. בוא תראה, גנבתי לך את החמור, החמור מת, מה אני אעשה? מה הדין? גנב חייב באונסין. ברגע שגנבת, אתה קנית את זה כאילו, אתה קנית, ועכשיו אתה חייב אם יקרה משהו לחפץ, זה אחריות שלך. כמו שומר חפץ. לא, זה כמו קניין, זה יותר מזה, זה כמו קניין. מה זאת אומרת קניין? כאילו אתה קנית ממני ועכשיו אתה חייב שיים לי את התמורה. הרי מה קורה אדם שקונה חפץ מחברו, ואז נשבר הכלי? מה הבעיה שלו? אז הוא אומר לו, איפה התשלום על החפץ? הוא אומר, לא, נשבר. מה נשבר? נשבר אצלך, מה אתה רוצה? זה בעיה שלך, קנית, נשבר. מילא, הבינה הגמרא, שכאשר אדם גונב חפץ, ובעיקרון יש מושג שנקרא קנייני גזלה. מה זה קנייני גזלה? בעצם הגנב הוא כאילו קנה ברמה מסוימת את החפץ. הוא זכה בזה. הוא זכה בזה. אלא מה? הוא חייב להחזיר. אבל כיוון שחיוב ההחזרה חל בשעת הגניבה, ובשעת הגניבה עוד פעם מה הוא היה? היה חייב מיטה. אז יוצא שהוא לא יכול להתחייב בחיוב השווה, ונשארת רק עם הקניין, והתוצאה תהיה שגם עם החפץ בעין, הגנב לא יצטרך להחזיר את החפץ, כיוון שהוא קנה אותו מתי? בתוכו. הוא עשה קיים בתוך הבית כשהוא היה באמת חייב מיטה. כך סיכום. אומרת, הגמרא זה לא נכון, הגמרא אומרת זה לא נכון, למה? כי הוא קימנה רחמנה ברשותי עניין אונסים, אבל לא לגבי קנייה. זה שאמרנו שגנב יש לו קניינים בחפץ, זה רק לגבי זה שהוא יפסיד מהקניינים האלה. כגון שיקרה משהו לחפץ, אז הוא לא יוכל להגיד לאדון, לבעל הבית, כאילו, טוב, נשבר לך הכלי, מה אני אעשה? יגיד לו, נגזל, מצטער. אתה קנית אותו לגבי זה שאתה חייב בחיוב אחריות. אבל להרוויח מהקניין הזה, כמו במקרה פה של הבא במחתרת, מה פתאום? זה קניין שכל מה שיש זה רק להפסיד מזה. זה לא בשביל להרוויח, שהחוטא לא יהיה נזכר. אני רציתי לשאול, אם אתה מביא על מישהו שהוא גוזל, הוא משתמש בדברים, הוא מוכר דברים... גזולים, כן. עכשיו, הוא לא יודע ממי הוא גנה, אבל מותר להרוויח את זה הלאה? למי? האם מותר לקנות ממנו? אה, להלשין? צריך... זה שאלה קשה, כי מה? הוא לא יודע ממי הוא גזל, מה זאת אומרת? האם מותר למסור למשטרה גנב? נו מה? זה מה שאתה שואל? האם מותר למסור למשטרה גנב? אז... למה לא? כאילו, מה הצד שלו? דין מוסר, אני יודע מה. לא, מוסר זה מוסר לגויים. אבל פה הבעיה היא ש... הצורה שהם התנהגו איתו היא לא לפי דין תורה. אז אתה כאילו בעצם, אם היית מוסר אותו לבית דין, ודאי שאתה יכול למסור אותו לבית דין. אבל כיוון שאדונו אותו, מה? אני עושה את זה ביום שם. אני לא חייב להזדור. לא, זה לא קשור. השאלה היא... לא שאני... לא רוצה לדעת... יש הרבה שאלות כאלו. יש אפילו שאלה יותר קשה. אני אגיד לך שאלה יותר קשה. שהפוסקים באמת דנו בזה. פוסקי זמננו. אם יש בן אדם שהוא פוגע, פוגע בילדים,
בדברים ש... בדברים שבצניעות, שזה חמור מאוד. למסור אותו או לא למסור אותו? אז מה הייתה השאלה? תשאלו למה לא? כי יכול להיות שהם ייתנו לו עונש לא לפי דין תורה. התשובה של הפוסקים היא כן למסור אותו. כן למסור אותו, חובה. כן למסור אותו, אם אתה יודע 100%, אם לא. לא כל חשד שלך. זה ראית את זה אישית. אם אתה יודע שהבן אדם הזה פוגע, אתה חייב לטפל בזה. לא בטוח שזה יעזור, כי הרבה פעמים המשטרה לא עושה כלום. לא, שני אנשים אחרים. לא עושה כלום. הרבה פעמים היא לא עושה כלום. דלת המסתובבת, נכנס, יוצא, מה? יש הרבה מקרים, כן. אמרתי כמה מקרים, לא. אם אין הוכחות ברורות, ואין זה, ואין זה. יש הרבה סיפורים שהמשטרה לא באמת מטפלת, היא לא באמת מטפלת בעבריינים כאלה. כי ההורים מתביישים שהבן שלהם כל מיני סיבות. ערבי ביקה איזה מאבטח בכניסה לבית חולים, היה עצבני, נכנס ולקחו אותו מהמשטרה לשופט ושחרר אותו. לא כזה פשוט. לפעמים עד שמוסרים למשטרה, בסוף מגלים שהמשטרה לא עשתה כלום. בכל אופן, מצד ההלכה, כן, מוסכם שצריך למסור. צריך למסור את הדברים האלה. טוב. השאלה אם חובה למסור, לכאורה. לא תעמוד לאדם רעך. לא, עכשיו בן אדם רואה שאיזה פורץ נכנס לבית של השכן. לא, ודאי, ודאי, אז מי משטרה? בבית, ודאי, ודאי שאז מי משטרה. גם בשבת שמעתי שמותר לו. כן? אם אתה יודע שהוא לא בבית גם? מה? אם יש, אתה יודע שהשכן שלך לא בבית? תעמוד גיבל. והפורץ מגיע. מה? כי אולי הוא ילך לעוד אחד? תעמוד גיבל. אצלנו, שמה. כל שבת היו באים מהזה לגנוב רכבים, כל שבת חול. הם יודעים, הם היו מודעים לזה, שחיילים לא מתקשרים בשבת, ולא אכפת להם, שיגנב, שיעשה משהו, העיקר שהוא לא פוגע בנפשות, והם היו גונבים, כל שבת היו באים לגנוב. עד שמישהו התעצבן, הלך למרנו על המשטרה, שמה, זה כל שבת, אי אפשר ככה. כל שבת, כמה רכבים פה נגנבים חופשי חופשי, בגלל שזה שבת, אי אפשר להתקשר. מה עושים? זה בעיה, יש בזה בעיה. זה שאלות קשות. תפסיקו עכשיו לגנוב. יפה, האם היה מותר לשוטר? היום זה... למרות שאלה לא בבית, אחרי זה... הוא הולך למקום אחר שכן בבית, סוסו כאן. זה הדבר ראשון. דבר שני, לפעמים הבן אדם הזה יכול לעשות נזקים כאלה, ואתה עושה רק דרבנן. מה זה דרבנן? אם אתה נוסע? אתה טלפון זה דרבנן. לא, אבל אתה אומר לשוטר שיבוא. איך הוא בא? עם רכב. שיבוא. שוב, אני יכול להבין. אני יכול להבין מישהו שיגיד שזה... במצב גם הביטחוני היום, אתה לא יכול לדעת, זה כל מישהו כזה שבח שנכנס וזה, זה מסוכן. יכול להיות, בסדר. אני יכול להביא מישהו יגיד שכזו, יכול להביא מישהו מותר. זה הכל לפי המציאות. אתה שוטר מותר היה להגיד גם ביום חול, לא ביום שבת. מה זה קשור? אבל הוא שוטר יהודי. אבל לא הייתה מה? הגנבים באים גם נשק. תאר לך היה דורס ילדים, ילדים משחקים בשבת. אני שומע, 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 יכול להיות. יכול להיות פיקוח נפש. יכול להיות, יכול להיות. אז מה, נגיד לא, בכל עוד שלא היה, זה מותר? מותר להם לגנוב? נכון מאוד. תאמי לי משטרה ועשו סיורים בשבת, תפסו אותם. הם כבר לא באים, הם פוחזים מהסיורים. מצוין. יפה מאוד, הלאה. תנען, בא במחתרת ושיבר את החבית, יש לו דמים. חייב, אין לו דמים פטור. יש גנב במחתרת שיש לו דמים, ויש גנב שאין לו דמים. איך זה יכול להיות? מה זה יש דמים ואין דמים? בוא תסביר את המושג הזה. אני מסביר, אתה... זה מותר לו, זה... אתה כל כך רוצה לדעת שאתה קופץ. יש בא במחתרת שמותר להרוג אותו, ויש במחתרת שאסור להרוג אותו. מי זה לא... מי זה? יפה מאוד. אתה שואל, מי זה? התשובה היא, זה עם אבא ובן, וזה סתם. זה בטוח. יפה מאוד. אבא ובן... כי אבא לא ירוג את הבן, אבל אם כן. הבן כן ירוג את הבן. הבן כן, אבל אבא לא ירוג את הבן. כן. זה מדהים, כן? כמה שאבא נותן לילד, הוא אוהב אותו, והפוך. מה? כן, נכון. אבשלום לא חס על אבא שלו.
ורצה להרוג אותו, ודוד... כן. או דוד אומר לו, אל תהרוג את רבי, אבל הוא בא להרוג אותך. אבא שלו, אבא שלו. וכאן הוא התפלל על המחיר של התאות. נכון. אז ככה זה הטבע. ככה זה הטבע. משבעה מדורי גיהנום מוציא אותו. שבעה מדורי גיהנום, על כל פעם שאמר, שלום, שלום, השבע פעמים מוציא אותו. אז עוד פעם. יש בבא מחתרת שאין לו דמים, ויש בבא מחתרת שיש לו דמים. מה זה דמים? דמים הכוונה דם. לא, דם, דם. לא, דם... כן, אדם דואג על עיבוד דמיו, ולא דואג על עיבוד ימיו. זה דם באמת, ומתי זה דם זה כסף? בעקרון דם, דם זה דם, זה דם. אז זה היה בבגמרא. אז למה בגמרא... לפעמים זה כסף, ולמה נקרא כסף דם? כי לפעמים, לפעמים בתוך האורקים זורם כסף, יש כאלה. כן, אתה תפתח לו את האורקים, יצא ירוק. יצא צבע ירוק בכלל. כן. בקיצור, אז יש בבא מחתרת שיש לו דמים, ויש בבא מחתרת שאין לו דמים. יפה מאוד, פה יש קימל בן רבי מיניה, ופה אין קימל בן רבי מיניה. אם הוא שבר חבית, יפה מאוד. תמה דשבר, הנתה לו. מה מדויק? שכל הקימל בן רבי מיניה זה רק אם הוא שבר חבית. אבל אם הוא לקח חבית ויצא, אז לא יקימל בן רבי מיניה, ולמה? כמו שאמרנו, למה? למה לא יקימל בן רבי מיניה? כי הממון בעין, כי הממון פה, תחזיר, כמו שדיברנו, כן? הזכרנו הרי שני צדדים. אמרנו, יש צד לומר שאם הוא הוציא ממון בעין, הוא צריך להחזיר את זה בכל מקרה, ויש צד להגיד שלא. שגם אם הוא הוציא ממון בעין, אם היה קימל מדרה במיני על הלקיחה, אז הוא פתור. לא, הוא הדין אפילו נטל נעמי, ועד דקטני שבר את החבית כמה שמנדי, כי יש לו דמים, אף אגב דשבר, נעמי חיה, שאתה אומר, פשיטה, מזיק, תשובה, הוא הזיק בלי כוונה. מה קורה? כל הדבר הזה שברת, שילמת. כן? מה קורה? אדם הלך בחנות? זה קורה לפעמים. נתפס לו הציציות באיזה כוס, הפיל שם איזה ערימה של כוסות. צריך לשלם או לא צריך לשלם? צריך לשלם. למה? כתוב, שברת, שילמת. שוגג אבל. מה, בגלל שכתוב שברת, שילמת? כן. אז מה? זה לא מעניין מה כתוב. מעניין אותי מה ההלכה אומרת. מה התשובה? התשובה, אדם המזיק חייב... אפילו באונס הוא חייב. אדם לעולם. האדם מועד לעולם. אדם מועד לעולם. בסדר? שגם בלי כוונה. הוא אומר, אבל זה היה בלי כוונה. בסדר? בשינה הוא יכול לשבור. אז תלוי, אם שמו את הכלים לפני שהוא הלך לישון... הוא מתפרע בשינה. אני ראיתי אנשים מתפרעים בשינה. מה? כן, מי שהלך לישון ליד כלים... הוא חייב, אבל מי שהלך לישון ואחרי זה שמו שם את הכלים, מה אתה רוצה ממנו? זה תוספות אומרים שאונס גמור, יש פה את זה מחלוקת ראשונים, תוספות אומרים שאונס גמור פתור. אונס גמור פתור. זאת אומרת, יש מצבים שזה אונס גמור. ממש, אונס גמור. בן אדם יושב, באת שמת לידו כלים והפיל אותם, מה אתה תשלם על זה? אונס גמור, כן. אחד נסע ברכב, אחד וחלילה, מישהו קפץ לו. קפץ לו לכביש, נו מה? מה אפשר לעשות? זה אונס גמור. זה תלוי, אם זה הוא יכל להיזהר וכו'. אז... אני נסעתי בכביש. באו שתי ילדים עם אופניים בירידה חזקה, רצו לתפוס את הירידה. ועכשיו האוטו שלי, כמו שיפושית הייתה, הקודמת, יכלו לטפס, ממש. אני עמדתי, כאילו לפני פנייה, והם לא יכלו לעצור, כי הם היו במהירות. אז ממש טיפסו לו על האוטו. אדם מועד לעולם, תנינה, אדם מועד לעולם, בן שוגג, בן מזיד, בן באונס, בן ברצון קשי, אז הגמרא שואלת, אז מה החידוש שלך, שאדם מועד לעולם? זה כתוב במשנה, אדם מועד לעולם. אמרת מה קשיה, מה זה קשיה? או שאין תשובה, או שיש תשובה, ואנחנו לא יודעים מה התשובה. בכל אופן, ככה יוצא פה בסוגיה, הדין של בבא מחתרת, שיש קימל בן רבי, וזה החידוש הגדול, שיש קימל בן רבי, למרות שהוא לא חייב מיתה, הוא מותר להרוג אותו, גם בהיתר של מיטה, גם על זה יש, כי אם לבדרה במין... חזק הוא. סימן שאין לזה תשובה. קשה זה שיש תשובה. אני רוצה להגיד, רב תנו פליג.
יפה מאוד.